גלעד, אני גלעד תנעמי, בחמישי בצהריים, אחרי שסיימתי עבודה, נסעתי לפלורנטין, פגשתי חבר מחוץ לבית כנסת, ובזמן שאנחנו משוחחים ממש בכניסה לבית הכנסת, אני ממש הרמתי את הראש וראיתי רכב מאיץ כיווני למהירות. זה שהיה לידי, הבחור של ידי עופר, לקח צעד אחורה והצליח בקטנה למשוך אותי, וזה הציל לי את החיים. ועפתי באוויר, הוא המשיך עם הרכב, עם האופנה שלי מתחת לרכב, איזה 40 מטר. ואז הוא נתקע בעמוד, שמעתי שעצרו אותו, חדשות פחדתי שבאמת לא, זה דבר הזה יהיה, יושתה כושר ולא יהיה. ברוך השם טוב שהמשטרה תפסה אותו, וזה שיעברו לו את העונש החמור ביותר, בעזרת השם, שנחלים במהרה כל עם ישראל.